מובא בספר נחלת אבות, כתב אותו הרב אליהו ביטון, הרב של ביריה, ברוך השם הוא כתב שני ספרים, כמה וכמה ספרים, אבל זה הספר הזה, הוא מתעסק עם המנהגים של העדה הלובית, יש לו גם של העדה המרוקאית, יש לו של התוניזאים, אז הוא כותב שם במנהגי השבת, נהגו בכמה מקומות בשבת שירה להוסיף את הפרשה, ותיקח מרים הנביאה, אחות אהרון, את התוף בידה, מתי קוראים את זה? בסיום השירה, והטעם, היות ואנחנו קוראים את השירה, אז מוסיפים את השאר שגם קשור לענייני דיומה. ומרים הנביאה, מתי היא עשתה את זה? בזמן שעשו שירת הים, אחרי שסיימו הגברים, התחילו אנשים, ודבר בעיתום הטוב. וככה מובא בסידורים ישנים, וגם בסידור עוד אבינו חי. נהגו בשבת שירה וגם בשביעי של פסח, כשמוליכים ספר תורה לטבעה, פוצחים בשיר יום ליבשה, נכון? נהגו בשבת שירה כשמגיע הקורא לפסוקים מסוימים, והם, השם ילחם לכם. ויישא, ויבוא, וית, והמים להם חומה, בתוך שירת הים. ויאמינו בהשם, השם יש מלחמה, מי חמוך בעלים השם, יקדש השם כוננו ידיך, השם ימלוך לעולם ועד, ויש מוסיפים פסוקים אחרים. הציבור מסיים בנעימה מיוחדת את סוף הפסוק, ואחריהם שב הקורא לקרוא אותם מתוך הספר תורה. יש נעימה מיוחדת, יש ניגון מיוחד, יש טעם מיוחד. למה? והטעם הוא כדי לחבב את פסוקי קריאת הים על עם ישראל. עוד מנהג יפה שמובא בשבת שירה, מנהג ישראל ייתן בשבת שירה חיטים לפני העופות, נותנים, מאכילים את העופות, כיוון שהעופות הם אמרו שירה על הים, ודנו הפוסקים האחרונים, האם אפשר לפזר זרעונים בשבת שירה, למה שיהיה לך אורה אסור, אז ההלכה היא, אם זה החיה שלי, אני יכול להכיל אותה, אבל אם זה לא החיה שלי, אז המזונות שלה לא עליי, אני לא צריך להכיל אותה, אז מה קורה עם שבת שירה? כשאני נותן לעופות, זה לא עופות שלי, זה עופות שבאים, לכאורה, יהיה אסור לי להכיל אותם, ובאמת המגן אברהם פסק לאסור, שהרי אין מזונותם עליך, והוא הביא את דבריו להלכה גם במשנה ברורה, אבל בספר ערוך השולחן התיר, וכתב שמה, עם ישראל נהגו, ומנהג ישראל תורה הוא, והוא נתן כמה טעמים להתיר, הטעם הראשון שהוא כתב להתיר, מורגל בפי ההמון שהעופות אמרו שירה על הים, ולכן אנחנו מחזיקים להם תורה, ואם כן הכוונה היא לא עניין של האוכל עצמו, אלא כדי לזכור שמחת שירת הים, והיא שייכת בשבת שירה. אז זה הטעם אחד שהוא מתיר. הטעם השני, כיוון שהכוונה של עם ישראל שמאכילים את החיות, זה לא לצורך אוכל, זה לשם מצווה. ולשם מצווה, גם בשבת, הדבר מותר. ככה כתב ערוך השולחן, בשו"ת ציץ אליעזר, הוא הביא טעמים נוספים למנהג הזה, שאנחנו מאכילים את העופות בשבת שירה. הוא מביא ככה, טעם ראשון, בגלל שהעופות אכלו את מה שדתן ואבירם פיזרו בשבת מחוץ למחנה. הרי משה אמר, תיקחו ביום שישי ותיקחו ליומיים. למה? כי בשבת לא ירד מן. היו שם שני רשעים כוכבים שאנחנו רואים אותם לכל אורך המקרא. והם אמרו, אנחנו רוצים להראות שמשה רבנו שיקר. אז מה הם עשו? הם השאירו מהמן והלכו וזרקו אותו בשדה בשבת, כדי שיצאו עם ישראל ויגידו, משה רבנו, אמרת לנו שאין מן בשבת. איך זה יכול להיות שיש מן בשבת? אחרי שהם זרקו, אז באו העופות והם אכלו את זה, כדי שהם אפילו לא ייצאו ויראו את זה. לכן נותנים להם שכר לזכר זה, דווקא בשבת שירה, שבה בשבת שירה איזה פרשה אנחנו קוראים? אנחנו קוראים את פרשת המן. למי שקרא אתמול, גם ביום שלישי, עניין שלו, קוראים את זה. אז בגלל שקוראים את זה ואנחנו זוכרים את העניין של העופות, אז הוא מתיר את זה. דבר נוסף, כדי להורות כי הקדוש ברוך הוא ימציא לישראל במדבר מזונותיהם, בלי עמל והגיעה, כמו ציפורים ועופות שמוצאים את המזונות שלהם בכל מקום, אז אנחנו גם כן נוהגים לתת להם את המזון שלהם ביום שבת. וכותב הילקוט יוסף, שמכל מקום הנוהגים כן, מי שעושה ככה, יש להם על מה שיסמוכו ומנהג של ישראל, תורהו. והרב עובדיה זצ"ל, הוא כתב בספרים שלו בלוויית חן ובחזון עובדיה, שמכיוון שנהגו במנהג הזה לשם מצווה, מותר לנהוג בו לכתחילה בשבת, לא בדיעבד, לא בערך. מותר לעשות את זה לכתחילה בשבת, אף על פי שבשבת רגילה אנחנו לא עושים את זה, בשבת שירה מותר לנהוג את זה לכתחילה, אבל השמירת שבת כהלכתה, הוא כותב לאסור כמו שכותב המגן אברהם, אבל הוא הוסיף שמה מותר לעשות, הוא אמר מותר לנער מפה מהפירורים שעליה, לנער אותה בחוץ, כדי שהציפורים יאכלו אותם, זה מותר לעשות בשבת. בא הרב מרדכי אליהו זצ"ל, תלוי איפה אתה מנער, וכתב מרן, ואם יש עירוב או אין עירוב, וכתב מרן הרב עובדיה, מרן הרב מרדכי זצ"ל, כתב ככה, שאלו שמאכילים אותם בשבת, טועים הם, כיוון שאין מזונותם של הציפורים עליהם, ולכן אין להאכיל אותם בשבת.
ככה כותב הרב אליהו. זה, זה, זה ההפך ממה שחושב הרב, ממה סובר הרב עובדיה, ומי שרוצה לקיים את המנהג, אומר הרב אליהו, הנה הוא מציע לו דרך ככה, דרך אמצע. מה הוא אומר? מה יעשה? יכין מערב שבת צלחת עם פירורי לחם, היא תהיה מחוסה בנייר ניילון, ייתן אותה במקום שהוא חושב שהציפורים שם צריכים לאכול, אם זה בגינה שלו, אם זה במרפסת שלו, ביום שבת מה שיעשה, פשוט יסיר את הניילון. ברגע שהוא מסיר את הניילון והם באים לאכול לבד, שלום על ישראל. ככה עשינו ברוך השם פשרה בין כולם. אז מסכימים שהרב עובדיה כותב, מנהג ישראל תורה הוא מותר לנהוג בו לכתחילה, הרב אליהו אומר שלא, אבל אם עשה באופן שאמרנו, הדבר הזה יהיה מותר בשבת שירה. אלה כמה מנהגים וכמה דברים שאנחנו נוהגים אותם בשבת שירה, שבת הקרובה, שבה אנחנו קוראים את שירת הים בעזרת השם, ששם גם יש את פרשיית המן.